פעם אחת אני נכנס, עמידה עבור לנוח, סדר הדוק, אלוף משנה, דרי בן עזר, עמידה עבור לנוח, עמד לו. מפקד אוגדת איו"ש, תת-אלוף עמי גבאי, מח"טים, נציגי שירות הביטחון, ניצב משנה ישראל טל, ראשי ההתיישבות, מלאכי לוינגר, יוחאי בנדרי, אברהם בן יוסף, קציני מטה פיקוד ואוגדה, בשבע, מאיר, מג"דים, מג"ב, חיילי ומפקדי החטיבה, משפחתי היקרה, חברים, מכובדיי כולם, ערב טוב. ראשית, ברצוני להודות למפקדיי על הזכות שניתנה לי לפקד על חטיבת יהודה. לקבל את הפיקוד על חטיבת יהודה ביום ירושלים, שאותו אנחנו חוגגים היום, יום כיבוש חברון, שאנו מציינים אותו כבר היום בערב, בשבוע בו ציינו 66 שנים להקמת צבא ההגנה לישראל, ולמנגנות האתר הקדוש, מערת המכפלה, זה מעמד מיוחד במינו, מרגש ומאתגר. מדיסת יהודה היסטוריה רק אלפי שנים, מקריאת מערת המכפלה על ידי אברהם אבינו ועד היום. האתרים הקדושים בגזרת יהודה הינם הבסיס להיסטוריה שלנו, שלנו העם היהודי בארץ ישראל ובגזרת יהודה. במהלך השנים איבדו הרבה מאוד אנשים את חייהם בשמירה על המקום הקדוש הזה, מלוחמים ומפקדים שנלחמו ואזרחים תמימים שפשוט חיו בכדי להמשיך את קיומנו ולהראות. זיכרון התושבים, החיילים והמפקדים, ימשיך להיות נר לרגלינו ומצפן לעשייתנו. לפני חודש וחצי, בערב חג פסח, ראינו שוב את התוצאה הקטנית של פיגוע הטרור, בו נמצא סגן ניצב ברוך מזרחי, זיכרונו לברכה, ודרכו לחוג את חג הפסח בקריית ארבע. משימת ההגנה בגזרה והפעילות ההתקפית כנגד ארגוני הטרור והמפגע הבודד תמשיך להיות עיקר העשייה. יחד, בשילוב ובשיתוף עם כל הגורמים, שב"כ, משטרה, מג"ב, מינהל וגורמי ביטחון האזרחיים, נקיים את הציווי להגן בגזרתנו, לסכן פח"ע ולקיים אורח חיים תקין. חטיבת יהודה, לפנינו אתגרים רבים ומורכבים. המציאות הביטחונית והיום תציב לנו מבחנים רבים שעלינו לנצח את כולם. עלינו להכין את כוחותינו בסדיר ובמילואים במלחמה, במציאות תקציבית ובשיחה. עלינו להמשיך לאכוף חוק וסדר ולקיים כאן חיים תקין בגזרתנו. נעשה זאת תוך כדי שיתוף פעולה מלא עם כל הגורמים. נעשה זאת תוך שמירה על ערכי היסוד שלנו כצבא וכעם יהודי. נעשה זאת בנחישות, משימתיות ומצוינות. בנקודת יום להקמת צבא ההגנה לישראל, אמר בן גוריון. חוסנו המוסרי והגופני של כל חייל ומפקד, ונאמנותו במילוי תפקידו, יעשו את צבא ההגנה לישראל מפתח עוז לשלום האומה והמלך. אבי, דרכנו הצבאית נפגשה לפני שנתיים, ונכנסה לתפקיד מח"ט יהודה, ושלי לתפקיד מפקד בדרום. מאז אני מעריך אותך מאוד על הדרך והובלת את עבודתנו המשותפת. בשבועות האחרונים למדתי להכיר אותך יותר, המקצועיות והיסודיות בהערכת את החטיבה ראויים להערכה. עשייתך ותרומתך לחטיבת יהודה נקראת ברכות. בשמי ובשם כל חטיבת יהודה, ברצוני להביע את הערכתי אליך ולומר לך תודה. ולאחל לך להעדיף לבנות שקד, שחר, יער, הלל ומצעה, שתהיה לכם שנה של מנוחה ועשייה מרובה עבור המשפחה, תהנו. ואשתי אלף והילדים האלה והארון, תפקיד המח"ט לדרוש ממני רבות. ולא התמיכה והפרגון הגדול, לא הייתי מגיע למאמץ זה. אנחנו מתחילים היום משימה חדשה, ואני בטוח שיחד נבצע אותה בהצלחה רבה. אוהב אתכם מאוד. שיהיה לכולם יום ירושלים שמח, ערב לפני חג השבועות, אני מאחל לכולם גם חג שמח ותודה רבה לכולם.